200,000 שוהים בלתי חוקיים מסתובבים פה כמו קנו אמריקה. יופי. טריטוריה ללא חוק. טריטוריה ללא חוק פה. Welcome to Africa Town, to Philippine Town. אנחנו נעשה פה בלגן, הפנתרים השחורים קמים היום. אל-קאידה פה, אל-קאידה. אנחנו נפתח את הפנתרים השחורים פה. אל-קאידה. אנחנו לא ניתן לשכונה הזאת להירדם, אנחנו נרים אותה. פנתרים השחורים 2011. ברוכים הבאים. מהפה שלך לשמיים. אלי ישי, תקשיבו טוב, הפנתרים השחורים קמו. אם נצטרך לשרוף, נשרוף. לא באלימות, אבל אתם לא משאירים לנו ברירה. זהו זה. ותגידו... לשרוף זה לא באלימות? לא, לשרוף זה לא באלימות. אם שורפים את המדינה, אנחנו נכבה את השריפה. אין ברירה, אין ברירה, אין ברירה. אתם דוחקים את החברה הישראלית לפינה. אתם נותנים לכמה אלפי אנרכיסטים או מאות אנרכיסטים לקבוע סדר יום ציבורי בחברה. לא ניתן לזה לקרות. זה לא פח הזבל. תל אביב לא הזבל של המדינה. המדינה לא הפח הזבל של העולם. לא תהיה פה אנרכיה. אנרכיה תיפסק. אתה נראה לי בהירתו. איך אתה אומר שאתה פנתר שחור עם אם כהי אור ואתה בהירתו? אנחנו לא גזענים, אין לנו בעיה עם הצבע. אתה אמרת פנתר שחור. הפנתרים השחורים על הסיסמה של הפנתרים השחורים. אני לא בעיה עם הצבע שלהם. הפנתרים השחורים הגיעו מאוקלנד, קליפורניה, הם היו שחורים. אין לי בעיה עם הצבע, אף אחד לא יבלבל אותי, אני מספיק אינטליגנט, אני לומד באוניברסיטה. אני לא שייך לסוציו-אקונומי הנמוך שמישהו יבלבל אותי פה עם סיסמאות, לעזור לחלשים. אנחנו לא פחות חלשים מהם. תדע לך, אותי מה שמדאיג, שאני רואה פה מיליונים, 200 מיליון, שאירופה יש בצרפת 6 מיליון, 7 מיליון אפריקאים, ושאנחנו צריך לשים לזה, להגירה הזאת גבול. הם יודעים מה שקרה, זה הרס את המדינות האלה, הרס את התשתית שלהם, של הבריאות, הרס את התשתית של החינוך, ואני אומר לך את זה מקרוב. למה זה הורס? למה זה הורס? שיש בתוך, כי האנשים האלה שומרים, למה זה הורס? למה זה קורה? אני אומר לך, למה זה קורה בצרפת? אני יכול להגיד לך, למה זה קורה בגרמניה? אני אומר לך, שזה, אנחנו, זה תרבות של העולם השלישי, תרבות שלא יכולה להתנות, לא מסתדרת לתרבות המערבית. זה כמות אדירה של אנשים. למה זה לא מסתדר? למה זה לא מסתדר? למה התרבות של העולם השלישי? אז אני אגיד לך, אני אגיד לך. היום, בוא נגיד, אני לא יודע, אני לא יכול להגיד לך, זה מאוד מעמיק. מה שאני יכול להגיד לך, זה שהיום הגיעו למסקנה באירופה. נתנו, היו כל מיני, דיברו על רב תרבותיות, על חזון קוסמופוליטי. היום רואים שהדבר הזה נכשל, שהוא גרם לבעיות גדולות באירופה. אבל גם לפני 70 שנה קבעו את זה. אתה יודע מה יקרה? וב-70 שנה החליטו שיהודים זה לא בסדר באירופה. אבל זה היה בסדר? סליחה, רגע, רגע. מדובר על אנשים שאין להם, יש להם מחלות. זה גם מה שאמרו היהודים. רגע, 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 לא מחלות, זו מחלות. אין מקום, אין מקום. רגע, דילי, שנייה, אני אמשיך את הרעיון. תראה, מה שאני רוצה לומר לך, שזה עניין, שיש פה רעב בארצות האלה, יש עוני בארצות האלה. יש חוק שקובע שאין להם מה לעשות במדינת ישראל, ולכן אתה רק צריך לתת הנחיות לכפופים אליך שהם יעשו את העבודה, שהם יוציאו אותם, שהם יגדרו את מדינת ישראל מפניהם. אל תאמר, לא אמרו לך. ביבי, אנחנו מזהירים אותך. אתה תהיה אשם בכל התוצאות הנלוות לזה. זה פצצת זמן, גם לכושים, גם למסתננים הבלתי חוקיים, גם לשועים. זה פצצת זמן שעלולה להתפוצץ לנו בפנים. אנחנו אולי נסבול בקטן, אבל אתם תסבלו בגדול, כי אתם האחראים. לכם יש את הכוח להחליט אם לחסד ואם ל... אנחנו שלחנו אתכם לכנסת. ביבי, אנחנו שלחנו אותך לכנסת. אתה חייב לנו לטפל לנו בנושא שבוער לנו. יש חוק שניתן במדינת ישראל. ביבי, תן הוראה מלמעלה
משאירים לנו ברירות. אתם לא מבינים שזה פצצת זמן. באותה מידה שהם נכנסים בקלות, הם יכולים להפסיק בקלות. המקום שלכם. מצב הכלכלי שלהם יגיע למצב שבשביל $1,000 הם יפוצצו לנו אוטובוסים, הם יפוצצו לנו מאות ואלפי אנשים. תגיד, תשאילו את שלם שיחזור למכור זאפריך על חשבוננו אותך. אני אשן, תביא לי קארי. אתה שטיין. תביא לי קארי. אתה שטיין על כל מי. מה אני אעשה? אתה אנס. תביא לי קארי, אתה אנס. אתה גנב. תביא לי קארי, אתה אנס. כולכם. מה? כולכם גנבים. תהיה באוגנדה. ישראל צריכה להיות באוגנדה. למה פה? ברחתם מאוגנדה? ברחתם מאפריקה? אפריקה is coming here, you know what I'm saying? לא פה. I'm not doing no fucking work. אפריקה לא פה. נבשנן, מה היה נבשנן? נבשנן זה ניו יורק now. ניו יורק, you know, ניו יורק. זה ניו יורק נבשנן. You see ניו יורק? ניו יורק נבשנן. מה היה? כל הנרקומנים היו פה. כל הזבלים היו פה. מי נקרא אותו? המסתננים נקרא אותו. עכשיו יש ניו יורק, אה? זה ניו יורק. היי, כמה הסיוע? הסיוע הפוקי נבשנן. הממשלה הזאת עושה דברים. Come on, never shall I see. It's like New York, you know. Motherfucker. If not, Imran,
אם לא היינו באים והיה פה זבל, זבל היה פה. תראה עכשיו, תראה איזה יופי, תראה איזה יופי. אה, ניו יורק, אני עושה ניו יורק. ניו יורק! תדע, אני ישראלית פה, נולדתי פה. סבתא שלי ניצולת שואה. נכון? אני שחורה פה במדינה, לא שווה כמו שאתה חשבת. לא שווה כלום. נכון? כשהיה שואה, והם היו בגרמניה ולא יודעת איפה, הם באו לפה, הם היו צריכים בית. אנשים עזרו להם, הם באים. אנשים יש להם בעיות במדינה שלהם, רוצים להגיע לכאן ואסור, למה? כי הם שחורים? מה זה הגזענות הזה? למה? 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 הם צריכים עזרה פה כל אחד. ורק שתדע, ורק שתדע לך, הם גם לא רוצים להיות פה. הם גם לא רוצים. הממשלה לא תרשה להם לעזוב, הממשלה לא תעזור להם בכלום. זה לא שהם רוצים להיות פה. תשאל כמעט 90% מהם לא רוצים להיות פה. אוקיי, אני שמי שלמה מסלאוי, אני חבר מועצת עיריית תל אביב יפו ואני בין מובילי המאבק. אנחנו כמובן עשינו עוד הפגנה, זו עוד הפגנה מעיני רבות, הפגנות שעשינו בעבר והפגנות שנעשה בעתיד, ועכשיו החלטנו לעשות את ההפגנה הזאת כיוון שבחודש האחרון נכנסו 800 מסתננים. בינואר, פברואר הייתה רגיעה ועכשיו הגיעו 800, ואנחנו פשוט רואים שהשטף, הגל של המסתננים לא עוצר, וכמובן כולם ממשיכים ומגיעים לשכונות שלנו, לשכונות הדרום, שבמלא המצב כאן בשכונות הוא לא הכי טוב. אז יש את המצוקות כאן, ואנחנו כמובן לא צריכים כל המצוקות שהמסתננים מביאים לשכונות, וזה מתבטא בפגיעה בחינוך וברווחה ובבריאות ובדיור ובתעסוקה ובאיכות החיים. ואמרנו מספיק, עד מתי אפשר להמשיך? והממשלה כמובן בשאלה מדברת על בנייה של גדר ולא קורה הרבה שמה, דיברו על מתקן, גם שמה לא קורה כלום, והעירייה גם לא אוכפת מספיק את החוק, וכל מסתנן מבין שכאן זה ארץ זבת חלב ודבש ופותח עסק ומסעדה וכל מה שהוא רוצה ובתי בושת, וכאן זה הפך להיות מוקד, מוקד של פשע, ושוב פעם זה הכל נוחת עלינו. והדבר הכי גרוע זה שהתושבים חוששים לצאת מהבתים. בשעות האלה התושבים פוחדים לצאת מהבתים, בעיקר ילדות ונשים ומבוגרות. אז עד מתי? אז אין מי שיושיע אותנו. משטרת ישראל גם אומרת שלנו יש בעיה, אנחנו כבולים, אין לנו מספיק את היכולות לסייע לכם. יש לי מספר שאלות. שאלה אחת, המשטרה טוענת שרמת הפשע בקהילה של האפריקאים שהגיעו לארץ זה נמוך מרמת הפשע של הישראלים הצברים, כמה וכמה אחוזים. אז איך זה מסתדר עם טענתך שבעצם בגללם יש עלייה של פשע? אני אסביר לך, לדעתי המשטרה, אלה שמגיעים לפה המסתננים, אין להם לא זהות, לא תעודות, הם לא רשומים, ואני חושב, אני אומר לדעתי, שהמשטרה לא מתלהבת להתעסק איתם, והמשטרה לא מתלהבת לעצור אותם. וכאשר אתה רואה כאן מסתננים שמרביתם אינם עובדים, ואני מדבר איתך על עשרות אלפים, אז אם אתה רואה עשרה כאלה שהם שטויים ואיבדו את ההכרה, אז גם שוטר ויהיה הכי אמיץ, הוא לא מתקרב אליהם. אני יודע שיש הרבה מקרים שלא מדווחים, אוקיי? על ידי התושבים, וגם ביניהם יש הרבה מקרים של אלימות שלא מדווחים, והנה את זה. זה שאנשים מפחדים להתקרב כשהם רואים קבוצה או אחד או שתיים או יותר זרים, איך אתה מגיע למסקנה שהם מפחדים להתקרב אליהם בגלל סיבה טובה, יעני בגלל שהם באמת אלימים או רוצים, הם פושעים, או להבדיל מאנשים שמפחדים מאנשים זרים בגלל שהם זרים, בגלל שהם כהי אור, בגלל שהם לא מדברים עברית, בגלל שהם לא צברים. איך אתה יכול לדעת למה הם מפחדים להיכנס לפארק או לגינה הקהילתית?
שהם רואים שם? קודם כל, מהסיבה הפשוטה, כי במקומות האלה היו מקרים, מקרי אונס ורצח ושוד היו. ואמרתי לך, ולא מעט המקרים האלה שקורים, ממש לא מעטים. והמשטרה לא פשוט יודעת, לדעתי, אני אומר דעתי האישית, אבל התושבים כן יודעים, התושבים רואים את זה. ומה שאני מנסה גם להגיד, שמה, אז התושבים, כמובן, יש פשע פה ושם, אבל זה שלנו, אנחנו לא רוצים גם שיהיה לנו תוספות מבחוץ. כן? עכשיו ראיינתי אחד מהאנשים שמסתובבים בנווה שאנן, והוא טען שלפני שהפליטים, או איך שנקרא להם, לפני שהם הגיעו, שנווה שאנן הייתה שכונה של נרקומנים ושל זנות ושל אנשים עניים ושל בתי בושת. אני גם זוכר את זה מהתקופה שגרתי בתל אביב עוד לפני עשור. והוא טוען שהאנשים האלו שהגיעו מאפריקה הם בכלל ניקו את השכונה, ובגללם השכונה היא יותר טובה ויותר נחמדה ויותר סימפטית. הוא אמר, אני מזמין אותך לעבור כאן ב-12 בלילה, תבוא אתה ותראה מה קורה. אני עושה זאת, אני גם הולך למסעדות פה בשכונה ואני יושב שם. איפה? פה? בנווה שאנן. נו ו? אוכל טוב, זול, שזה טוב, כי אני לא מרוויח מי יודע מה, והאוכל הוא משביע וטרי ובריא, אז לי זה עושה טוב, אף אחד לא מאיים עליי, אף אחד לא מדבר איתי באופן אגרסיבי.